בואו, מוזמנים למזרונים, אנחנו מתחילים. אנחנו נתחיל את התרגול בהרפאיה. אז כבר רגע לחשוב אם מתאים לי כבר לשכב ולפרוס ידיים ורגליים על המזרון. אנחנו נקדיש את הכמה דקות הקרובות להרפאיה. אז אם אני בשכיבה, ניתן לרגליים ולידיים להתפרס, לגוף להיות כבד. אם אני בישיבה, זה גם בסדר. נרגיש את הקרקע תחתנו. נתחיל בלהתבונן בנקודות המפגש של הגוף עם המזרון, עם הקרקע, ברגע זה. אפשר לסרוק מכפות הרגליים ועד קודקוד הראש את תחושות הגוף. נשים לב אם יש איזושהי החזקה, מתח שאפשר לשחרר כרגע. מכפות הרגליים ועד קודקוד הראש, הגוף רפוי לגמרי. נאפשר לגוף להיות בדיוק כפי שהוא ברגע זה. ללא שיפוטיות. בכל פעם שעולה מחשבה, נחזיר את המיקוד לנקודת הריכוז, אפשר בין גבות העיניים או באזור החזה והלב. הטבע של ההכרה, לנדוד, לחלוף. מחשבות באות וחולפות. אנחנו לא רוצים להתנגד לזה. גם לא להתעלם מזה. רק לקלוט שזה קורה ולהחזיר את תשומת הלב לנקודת ריכוז. בעדינות נעביר את תשומת הלב אל הנשימה. אפשר תחילה רק להתבונן בנשימה, זורמת מעצמה. ובהדרגה נתחיל להעמיק כל שאיפה אל הבטן, אל הצלעות, אל החזה. ולהעריך כל נשיפה. עם הנשיפה הבטן נכנסת פנימה עד הגב. ועם השאיפה נרגיש את הבטן מתנפחת, הצלעות, החזה. אנחנו שואפים לנשום דרך הנחיריים. אם זה מתאים, אז נרגיש עם כל שאיפה אוויר קריר נכנס מהנחיריים. ועם הנשיפה, אוויר חמים יוצא גם כן דרך הנחיריים, אם זה מתאים. ההכרה עוקבת אחר הנשימה בתשומת לב. אנחנו נמשיך לעוד כחצי דקה של הרפאיה שקטה.
לאט ובעדינות נחזיר את התחושה אל הגוף. אפשר להזיז את קצוות הגוף בעונות הרגליים. נזיז מעט את אצבעות הידיים. אפשר לקחת שאיפה, בנשיפה נצמיד רגליים זו אל זו, אל מרכז המזרון. אפשר לשלב לרגע ידיים, ואם זה מתאים ניקח את הידיים למתיחה מעבר לראש. מתיחה טובה של בוקר טוב לעצמי. אולי פיוק, סימן פריקה יוצא, ובנשיפה נשחרר את הידיים. אפשר להישכב לרגע לצד ימין, ובמינימום מאמץ אפשר להיעזר בידיים, נעבור לישיבה. שוב בוקר טוב לכולם ולמצטרפים. אוקיי, אז אנחנו בתרגול השלישי שלנו ביחד והמסכם בעצם. אז הבטחתי לכם שהרעיון הוא שיהיה לכם כלים פרקטיים, ממש תוכלו לקחת מה שעבד לכם פה ומה שתרצו וליישם אותו בתוך השגרה שלכם. זו כוונה של התוכנית הזו, וזו כוונה שלי באופן אישי שאני מגיע איתה. אנחנו מיד נתחיל עם תרגול האנלומה וילומה. מי זוכר מה זה? נשימה מתחלפת. נשימה מתחלפת, כן. כן, והיום אנחנו גם נוסיף את עצירת הנשימה. אני רוצה לשים את הכוונה בנוסף לכל תרגול יוגה שהוא חיבור לעצמי, חיבור לסביבה, להרגיש את התחושת אחדות הזו, ורוגע, שלווה. בנוסף לכל זה אני רוצה לשים כוונה לשיעור הזה, לתרגול ספציפי הזה, כוונה של עצמאות בתרגול שלכם. אוקיי? זה התרגול השלישי שלנו, בסך הכל הדברים די חוזרים על עצמם. אני חושב שיעשה הבדל משמעותי אם תוכלו לסמן לעצמכם בין דבר 2 ל4 דברים מבין מה שעשינו פה. ככה, את הדברים שעשו לכם טוב. אוקיי? עד היום, אתמול, שלשום, ומה שנעשה היום. תנוחות ספציפיות, אולי הברכות, אולי הארי השואג, הנשימות שנעשה עכשיו. מזמין אתכם פעם אחת בעצמאות לתרגול בשני אופנים. פעם אחת, לסמן את הדברים שעושים לכם טוב. פעם שנייה, מזמין אתכם לתרגל כמו שבחלל הביתי שלכם. לדמיין את עצמכם בחלל הביתי שלכם, אולי למזרון שלכם. בחדר או בסלון, אולי קצת יותר לעצום עיניים, להתחבר לתרגול עצמאי. בעצם הרעיון הוא שתוכלו ליישם כמה דקות ביום, ואנחנו נדבר על זה בסוף התרגול, בסוף השיעור הזה. נשאיר זמן למה יכול לתמוך בכם, שתוכלו לתרגל, ואני מדבר על כמה דקות ביום. אני כבר מכין אתכם לזה, נדבר על זה בסוף, אבל לא צריך שעה כל יום. זהו. עכשיו אנחנו נצלול לתרגול אנלומה וילומה, הנשימה המתחלפת. איך זה היה לכם אתמול? הצלחתם להרגיש איזושהי רגיעה, איזשהו משהו נכנס? אוקיי, על הכיפק. מי לא היה אתמול? אוקיי. ושלשום היית? אוקיי, בסדר גמור. אז יש לנו בסיס של הנשימה המלאה, אני אולי תזכורת טובה לכולנו. אנחנו רוצים לנשום עם כל שאיפה, אנחנו מצרבים את השרעפת, השריר המרכזי של הנשימה, נותנים לבטן להתנפח, ואז הצלעות והחזה, ועם נשיפה בטן וחזה מרפים. זה נכון גם לתרגול
הזה עכשיו של הנשימות. אני חוזר על התנועה, אנחנו משתמשים בעצם בתנועה שנקראת וישנו מודרה, אנחנו מוציאים אגרוף, אגודל ושתי אצבעות, ושמים את הדבר הזה מול הפנים. אנחנו ממש מיד צוללים לתרגול. אני רוצה רק להכניס שוב את העיקרון שנתתי לכם של כלילות וזרימה וכלילות. אנחנו מצרפים את עצירת הנשימה. במחזור הראשון אנחנו הולכים לעשות 4 מחזורים. במחזור הראשון אנחנו נעצור ל4 שניות את הנשימה, ומהמחזור השני אנחנו כבר נעלה ל8 שניות עצירה. יכול להיות ש8 שניות עצירה לחלקכם יהיה קצת יותר מדי, אתם תתחילו להרגיש סטרס. אם זה קורה, אנחנו רוצים לשחרר את הסטרס הזה. עדיף שתמשיכו את המחזוריות של הנשימה, אוקיי? הרבה יותר חשוב לנו ומועיל מאשר להיצמד להנחיה שלי. אז מי שמצליח וזה בנוחות להיצמד להנחיה שלי נהדר, מי שלא, פשוט אנחנו רוצים את העיקרון של הזרימה. אני שומע את הכינוכים, זה נהדר, בו עוד רגע אחד נתכונן, אפשר כבר להבין, לקחת שאיפה, להבין איזה נחיר סתום יותר. ואם יש נחיר ממש סתום, אפשר לשחרר את האחיזה. נגיד נחיר שמאל שלי סתום לגמרי, אני יכול לקחת אוויר וטיפה לשחרר את נחיר ימין, לתת גם לאוויר להיכנס. זה עוזר גם לדמיין שהאוויר נכנס משמאל, למרות שהוא נכנס גם מימין. בואו נתחיל. יד ימין מוכנה, נוציא אגודל, 2 אצבעות, נניח את הדבר הזה מול הפנים, וניקח פה שאיפה טובה משתי הנחיריים, בטן מתנפחת, צלעות, חזה נפתח. עם נשיפה ארוכה נוציא את כל האוויר וכבר נסתום עם אגודל ימין, את נחיר ימין. נתחיל ביחד שאיפה לשמאל, 1, 2, 3, 4. גם מזדקף מעט, נעצור את הנשימה ל4 שניות. 3, 4, נשיפה ארוכה לנחיר ימין. הבטן נכנסת פנימה באחידות. 4, 6, 7, 8, שאיפה לימין, בטן מתנפחת, צלעות, חזה נפתח, גם מזדקף, עצירת נשימה ל4 שניות, מיקוד בין העיניים, 4, נשיפה ארוכה לשמאל, כל האוויר יוצא לאט לאט, הבטן נכנסת, 6, 7, 8, שאיפה, מחזור שני, שאיפה לשמאל, 2, 3, 4, נעצור את הנשימה ל8 שניות, או כמה שמתאים לי כרגע, בלי סטרס. 5, 6, 7, 8, נשיפה ארוכה לימין, נחיר, ימין, מוציא אוויר, בטן נכנסת, פנימה. 6, 7, 8, שאיפה לימין, הבטן מתנפחת, צלעות, החזה נפתח, הגב מזדקף מעט, נעצור את הנשימה ל8 שניות, או כמה שמתאים לי כרגע. מיקוד בין העיניים, 6, 7, 8, נשיפה ארוכה, נוציא את כל האוויר מנחיר שמאל, הבטן נכנסת, 6, 7, 8, שאיפה לשמאל, מחזור שלישי, בטן מתנפחת, צלעות, חזה, 4, נעצור את הנשימה ל8 שניות, מיקוד בין העיניים. אם זה עוזר מנטלית לדמיין את הצליל אום, אז אפשר. 6, 7, 8, נשיפה ארוכה לימין, אוויר יוצא באחידות, בטן פנימה, עד הגב, 7, 8, שאיפה לימין, בטן מתנפחת, צלעות, חזה נפתח, מעט גב מזדקף ונעצור נשימה ל8 שניות. מיקוד בין העיניים, 4, 7, 8, נשיפה ארוכה, נוציא את כל האוויר מנחיר שמאל, הבטן נכנסת עד הגב, 6, 7, 8, שאיפה לשמאל, מחזור רביעי ואחרון, 3, 4, נעצור את הנשימה ל8 שניות,
עם מיקוד בין העיניים. 4, 6, 7, 8, נשיפה ארוכה לימין. אוויר יוצא באחידות, לאט, בטן פנימה עד הגב, 7, 8. שאיפה אחרונה לימין, בטן מתנפחת, צלעות, חזה נפתח. נעצור את הנשימה בפעם האחרונה, 8 שניות. מיקוד בין העיניים, 4, 5, 6, 7, 8. נשיפה ארוכה אחרונה לנחיר, שמאל, אוויר, יוצא, 5, 6, 7, 8. נשחרר את יד ימין אל הברך. לרגע נסתכל פה, נתבונן בתחושות. מצב ההכרה כרגע, אפשר לקחת שאיפה טובה, ועם הנשיפה נשכב לאחור, רגליים וידיים פרוסות. אנחנו רוצים לרגע תנוחה מאוזנת. ניתן לה יתרונות של תרגול הנשימה המתחלפת, להתפרס לנו בגוף. בעצם תרגלנו פרנה ימה, פרנה אנרגיית חיים, ימה, שליטה. דרך מניפולציה על מערכת הנשימה, החדרנו אנרגיית חיים וויסות. נתבונן בתחושות, יכול להיות שנשים לב לאיזשהו הבדל אחרי התרגול הזה, יכול להיות שלא. עצם ההתבוננות היא התרגול כרגע. אם ניקח שאיפה טובה, ועם הנשיפה אפשר להצמיד רגליים אחת אל השנייה. אם זה מתאים נשלב ידיים, ואפשר מתיחה נוספת עם הידיים מעבר לראש. נפתח אולי את הפה, נזמין את הפיוק, סימן פריקה, אולי יוצא חיוך קטן, טבעי. ועם הנשיפה נשחרר את הידיים, נחבק איתן את הברכיים אל החזה. קצת ניות, ימינה ושמאלה. אולי קצת תנועה מעגלית, סיבובית, נפתח ונסגור את הברכיים. מה שמתאים כרגע, מה שהגוף מבקש. נעביר את האחיזה עם הידיים מאחורי הברכיים, הבית צ'כי של הברכיים, ניקח שאיפה, רגליים עולות מעט. ועם הנשיפה לפנים לישיבה, שאיפה לאחור, נעשה כמה גלגולים להאיר את הגוף. בסינכרון עם הנשימה, שליטה, עוד גלגול 2, ניפגש בעמידה על המזרון. אפשר להזמין איזה תנועה חופשית, ניעור, מה שהגוף מבקש כרגע. ניתן איזה אריה שואג אחד. מה אתם אומרים? יאללה. קדימה. אז הידיים עולות למעלה ולפנים ולאחור, הברכיים עולות ויורדות. תחילה נרגיש את האנרגיה בגוף כרגע. נראה אם נכון לי אולי לשלב פה קפיצות. נתחיל להטעין ולעורר את האנרגיה בגוף. בו כדור אנרגיה באזור הבטן והחזה. עוד קצת הטענה לקראת שאגה ופריקה של המתח למטה. עם השאיפה בה נעלה על הבעונות. אגרופים קמוצים חזק. ניקח עוד שלוק אוויר. 2, 1. ועם השאיפה לאט לאט נעלה עם גב עגול. ראש עולה אחרון. אפשר צעד קטן קדימה לקדמת המזרון. אנחנו רוצים לחמם ולשמן את הגוף דרך הברכות. אז אנחנו רוצים להרגיש את התמיכה שקודמת לתנועה. ברכות לשמש זה בעצם 12 אסנות. אתם זוכרים מה זה אסנה? מי אמר? יפה. אסנה זה תנוחה, תנוחה יציבה ונוחה.
תנוחות היוגה נקראות אסנות. אז בעצם ברכות לשמש זה 12 אסנות רצופות, אחת אחרי השנייה. עשינו את זה שלשום ואתמול. עשינו 2 מחזורים, פעמיים ימין, פעמיים שמאל, אתמול ושלשום. עכשיו אנחנו הולכים לעשות 3 מחזורים, 3 ימין, 3 שמאל, שאת המחזור השלישי אתם הולכים לתרגל בעצמכם, לבד. זוכרים את הכוונה של התרגול? עצמאות בתרגול? אז אני אזמין אתכם לתרגל בעצמכם את המחזור השלישי. לפני זה אנחנו נעשה 2 מחזורים ביחד. גם אתן לכם טיפ קטן לפני המחזור השלישי, שיעזור לכם לקבל את העצמאות שלכם בתרגול. אז בואו רגע נרגיש את התמיכה הקודמת לתנועה, נשריש את כפות הרגליים אל הקרקע. ניקח אולי שאיפה, ועם הנשיפה נעביר משקל קצת לפנים. בשליטה מלאה, ועם השאיפה משקל לכיוון העקבים לאחור. נאזן מה שצריך לאזן כדי להיות פה בשליטה, ועם הנשיפה נחזור חזרה אל המרכז. נתחיל, שאיפה ידיים נפתחות, חזה נפתח, נשיפה כף אל כף, ידיים מול החזה. שאיפה ידיים עולות למעלה, מעט לאחור, אגן קדימה מעט. נשיפה נרד למטה, כל האצבעות יחד, על הרצפה. אם צריך מכופפים ברכיים. שאיפה רגל ימין לאחור, הברך אל המזרן, מבט קדימה. עצירת נשימה רגל שמאל מצטרפת, גרסה רכה ראשונה בעמידת 6. נשיפה אני מתקמר, הגב שלי מתקמר, המבט לכיוון הפופיק, דוחפים חזק את הידיים אל החתול, ועם השאיפה נקער את הגב, הישבנים יוצאים, עולים למעלה, מבט לכיוון התקרה. עם הנשיפה אני דוחף את עצמי לאחור אל העובר. 2 נשימות פה, נתרכך בעובר הראשון. נשום אל הבטן. שאיפה, נשיפה, ועם השאיפה באה רגל ימין, באה כל הדרך קדימה בין הידיים. עם הנשיפה רגל שמאל מצטרפת, בשאיפה ידיים קדימה, למעלה, מעט לאחור, ונשיפה נשחרר. שאיפה, ידיים נפתחות, נשיפה תפילה. שאיפה ידיים עולות למעלה, נפתחות, עולות מעט לאחור, אגן קדימה, נשיפה, נרד למטה, אצבעות יחד על המזרון. בשאיפה רגל שמאל לאחור, הברך אל המזרן, המבט קדימה. נעצור נשימה, רגל ימין מצטרפת לאחור, בפלנק מוחזק. נשיפה, ברכיים, חזה ומצח למטה. נשיפה, נגלוש קדימה, ואז למעלה אל הקוברה. אנחנו רוצים פה כתפיים רפויות, לא מאומצות מדי. נשיפה, נדחף לאחור אל המשולש, כלב מביט מטה הראשון להיום. נדחף חזק ידיים ורגליים, עקבים אל המזרון. נפדל אותן, ועם השאיפה רגל שמאל באה קדימה בין הידיים. נשיפה ימין מצטרפת, שאיפה ידיים עולות למעלה, לאחור מעט ונשחרר. שאיפה, הידיים נפתחות, חזה נפתח, נשיפה, תפילה. שאיפה ידיים עולות, למעלה, מעט לאחור, קשת עדינה קלה בגב, נשיפה נרד למטה, מגבירים קצב, שאיפה רגל ימין לאחור, ברך למזרן, מבט קדימה. עצירת נשימה שמאל מצטרפת לפלנק, נשיפה ברכיים, חזה מצח למטה, שאיפה נגלוש קדימה ולמעלה אל הקוברה. נשיפה נדחף לאחור, משולש, חזק עקבים אל המזרון, ובשאיפה רגל ימין קדימה בין הידיים. נשיפה שמאל מצטרפת, שאיפה ידיים קדימה, למעלה, מעט לאחור, נשיפה, נשחרר. שאיפה, נשיפה, תפילה. שאיפה ידיים עולות למעלה, מעט לאחור, קשת קלה בגב, נשיפה נרד למטה, אצבעות יחד על המזרון, שאיפה רגל שמאל לאחור, ברך למזרן, אגן נמוך, מבט קדימה. עצירת נשימה ימין מצטרפת, פלנק, נשיפה ברכיים, חזה ומצח למטה, שאיפה ארוכה אל הקוברה למעלה, מבט לכיוון התקרה. נשיפה נדחף לאחור אל המשולש, וחזק עם השאיפה רגל שמאל, באה כל הדרך קדימה. נשיפה ימין מצטרפת, שאיפה ידיים עולות למעלה, נשיפה, נשחרר. לרגע אחד נרווח בין הרגליים,
ולפני שנעשה את המחזור הבא, שאני מזמין אתכם לתרגל באופן עצמאי, אני רוצה גם להדגים לכם רגע בפרופיל, וגם להסביר לכם על עיקרון. שמתם לב שיש לנו בעצם סינכרון בין הנשימה פה לגוף? הצלחתם להרגיש את ההרמוניה של זה? חלקית? בדיוק, יפה, יפה מאוד. אז אנחנו, באמת זה לוקח זמן עד שמגיעים לסינכרון הזה. אני חושב שההדגמה והעיקרון הכללי קצת יעזרו לכם, ונשלח אתכם לתרגל לבד. אז זה הולך ככה, אנחנו עם כל שאיפה, אני פשוט אדגים את זה, אולי קצת תדבר תוך כדי. אבל עם כל שאיפה, שימו לב, אני מתחיל שאיפה, יש לי פתיחה והתרחבות. אז עם השאיפה הראשונה, הידיים עולות, מתרחבות, גם החזה נפתח. ועם כל נשיפה יש איזושהי התכנסות, או קיבוץ, או סגירה. שאיפה שוב, פתיחה של החזה ושל הידיים למעלה, אגן מעט קדימה, קשת בגב. נשיפה, אני יורד למטה, שוב, התכנסות. בשאיפה, אני עם רגל לאחור, רגל ימין, המבט קדימה אפילו קצת למעלה. עצירת נשימה, רגל שמאל מצטרפת, זה מעבר כרגע קטן של עצירת נשימה, ובנשיפה, ברכיים, חזה ומצח אל המזרון. שאיפה, אני גולש טיפה קדימה ולמעלה אל הקוברה. שימו לב שהכתפיים שואפות להיות רפויות ולא לדחוף את עצמי ככה ממש חזק. עם הנשיפה אל הכלב מביט מטה, משולש, העקבים פה רוצים להיות חזק אל המזרון. בשאיפה, רגל ימין, כל הדרך קדימה, והמבט לכיוון התקרה. נשיפה, רגל שמאל, מצטרפת. שאיפה, שוב, פתיחה, התרחבות למעלה. ונשיפה, שחרור. אוקיי? אז עכשיו, מזמין אתכם בקצב שלכם. כל אחד יש לו קצב קצת פנימי אחר. ההנחיה הייתה עד עכשיו אוניברסלית בשביל כולכם. מזמין אתכם למצוא את הקצב שלכם. לא יקרה שום דבר אם תפספסו איזה תנועה, תשמיטו משהו. העיקרון של כל שאיפה פתיחה, כל נשיפה התכנסות, סגירה. בקצב שלכם, והזמנה אולי אחרונה, מי שככה מרגיש בנוח, אפשר גם לעצום עיניים, רגע להתחבר פנימה. מוזמנים. אני מתרגל מי שצריך בכל זאת להסתכל. מוזמנים להתחיל. שים לב לסינכרון בין הנשימה לתנועות. תחבר לקצב שמתאים לנו כרגע. ומאוד, ניקח את הזמן, שני צדדים, אנחנו מתחילים עם צד ימין ואז צד שמאל. מי שסיים, נתכנס בעמידה, מי שלא להמשיך, קחו את הזמן. מי שסיים אפשר קצת להעביר משקל מרגל לרגל, מצד לצד, לרווח בין הרגליים, להתבונן פה בתחושות, אחרי 3 מחזורים של הברכות.
נרגיש מה קורה בגוף, קצת עירות, חיות, דופק, נשימה. ונתכנס כולנו לסיום בעמידה על המזרון. ניקח עם השאיפה את הידיים לפנים, עולות מקבילות אל הקרקע נעצרות. נעלה על הבעונות. אפשר פה לקחת גם אתגר בשליטה, מי שיכול עם עיניים עצומות, ועם הנשיפה לאט לאט נשפוף עד שנגיע למטה אל המזרון. כשהישבנים מגיעים אל המזרון נשכב לאחור על הגב להרפיה בשווסנה. אז נזמין שוב התבוננות רגע לתחושות הגוף, למצב ההכרה כרגע. הברכות לשמש, הם נועדו לשמן ולחמם את הגוף. ההפעלה הראשונה שלנו של הגוף ביום. אז לרגע אולי נסמן לנו איזשהו אזור מתוח, כואב, אזור שדורש תשומת לב, אולי הגב התחתון או מקום אחר. ונזמין אליו שאיפה טובה, את השאיפה הבאה, שאיפה עמוקה אל אותו אזור. ונשיפה, נרפה, מתח, החוצה. אפשר לעשות את זה שוב אם רוצים. ניקח שאיפה טובה אחרונה פה ונשיפה, נצמיד את הרגליים. ניקח את הידיים אם זה מתאים לשאיפה ומתיחה נוספת של הידיים מעבר לראש. עם נשיפה נשחרר את הידיים לצידי הגוף. אז הגענו לליבה של התרגול, תרגול האסנות. אני רוצה להזכיר, אסנה מוגדרת כתנוחה נוחה ויציבה. אז אנחנו יודעים שיש מתח ואי נוחות בתנוחות, אנחנו מחפשים את הנוחות בתוך המתח הזה. אז נצמיד את הרגליים והידיים, רגליים צמודות אחת אל השנייה, ידיים צמודות לגוף, כפות הידיים כלפי המזרון. אנחנו מתחילים משתי התנוחות העוצמתיות הראשונות שלמדנו, עמידת הכתפיים והמחרשה. אז אפשר כבר לדמיין את הרגליים מונפות למעלה. אנחנו כבר יודעים מה אנחנו, פחות או יותר לאן אנחנו מגיעים. אז אפשר עם השאיפה הבאה להניף את הרגליים למעלה, לאחור, ישבנים עולים, נתמוך עם הידיים בגב, נתייצב פה איפה שאנחנו. עם נשיפה אפשר לשפר את התנוחה על ידי ברכיים, הורדה של הברכיים לצידי האוזניים, ושיפור האחיזה של הידיים למטה בגב. נצמיד מרפקים, נשים לב שלא נשמטים לצדדים, ועם שאיפה, אם עשינו את זה, נחזיר את הרגליים למעלה, תנוחה משופרת. מרכז האנרגיה פה בגרון, מרכז הלימפה, נרגיש עם כל נשיפה, אפילו נשיפת לחישה כזו, נרגיש את החום שם. ותכף אנחנו עוברים אל המחרשה, נשאר פה עוד נשימה 2 בעמידת הכתפיים, ננשום אל הבטן רגע, שאיפה, נשיפה, ניקח שאיפה נוספת ועם הנשיפה בעונות יורדות מעבר לראש, שואפות להגיע אל הרצפה או אל הקיר ולהתמך. רק אם יש לי תמיכה על הבעונות שלי, אני משחרר את האחיזה מהגב אל המזרון. שימו לב שאם אין תמיכה לבעונות, אנחנו כן רוצים את התמיכה הזו בגב. נשים לב לצוואר שלנו, שלא לסובב אותו, לא להתאפס. עוד 2 נשימות, נרגיש את ההתרככות פה, שאיפה, נשיפה, ועם השאיפה הבאה אני מרים את הרגליים, חצי דרך 45 מעלות, בולם עם הידיים אל המזרון, ישבנים יורדים, מרפים, רגליים מרפות אל המזרון, ונרפה בשווסנה, הרפיה על הגב.
אז לרגע נשכב, נרשה לעצמנו להתפרס. רגע נתבונן מה קרה לנו בגוף. אנחנו מקבלים אינדיקציה מהתחושות. ניקח שאיפה, ועם הנשיפה נצמיד את הרגליים אחת אל השנייה. אנחנו רוצים מצד לצד להשתיל את הרגליים, את הידיים מתחת לגוף. הידיים מתחת מרפקים מתחת לגב, בעונות האצבעות של הידיים, מתחת לישבנים. תנוחת הדג, אם אתם זוכרים, תרגלנו אותה כבר פעמיים. תנוחה שפותחת את הלב ומערכת הנשימה. נשים לב שהמרפקים שלנו ממש מוסתרים מאחורי הגב, צמודים. זה המפתח לתרגול פה הנכון. ועם השאיפה הבאה אני דוחף את המרפקים חזק, החזה נפתח, עולה למעלה, קודקוד הראש מתנתק וחוזר לנוח לאחור, קודקוד הראש על המזרון. כמעט כל המשקל שלי כרגע על המרפקים. כמעט כל העומס מתנקז שם. קודקוד הראש רק מונח מאוד בעדינות על המזרון. הרגליים מרפות, הישבנים מרפים. הנשימה שלי משלימה את התנוחה. עם השאיפה נרגיש כמה קשה לנשום למעלה אל החזה. נפתח את החזה, נפתח את הלב. הצ'קרה של הלב פה נפתחת בתנוחה הזו. ניקח שאיפה, נשיפה, ועם השאיפה האחרונה נדחף חזק מרפקים, החזה נפתח, הקודקוד הראש מתנתק לרגע, חוזר לנוח על המזרון, נחלץ את הידיים מצד לצד, תחושת נמלול טבעית כאן, אפילו רצויה. לרגע נשלב את הידיים מאחורי העורף, ניקח שאיפה ובנשיפה נרים עם הידיים, נערסל את הראש למעלה, סנטר לרגע נוגע בסטרנום, עצם החזה, וניקח את העסק הזה ימינה לאט לאט עד הסוף, ולאט לאט שמאלה עד הסוף, וחזרה אל המרכז, וניתן לידיים להוריד את הראש, לשחרר אותן ל2-3 נשימות הרפייה. עוד הזדמנות להתבונן פנימה לפני שנעבור להמשך התנוחות, האסנות. ניקח שאיפה ובנשיפה נצמיד את הרגליים אחת אל השנייה. לרגע דרך צד ימין או שמאל נעבור לישיבה. אנחנו עוברים לתרגל תנוחת ראש ברכיים. תרגלנו אותה נראה לי כן, גם אתמול וגם שלשום. הפעם נתרגל חצי ראש ברכיים. אז נזמין את רגל ימין ישרה לפנים. נזמין את רגל שמאל אל הירך הפנימית, מקופפת. ומפה ניקח, רגע אולי לפני חלץ ישבנים, אנחנו מכינים את האגן לתנועה המעגלית לפנים. וניקח שאיפה ידיים עולות למעלה בקו אחד עם הגב. ועם הנשיפה לאט לאט ידיים וגב מתקדמות, הגב נעצר, הוא לא שואל אותנו, הידיים ממשיכות, נוגעות ברגליים, זה יכול להיות בקרסול או באצבעות, בעונות. אנחנו כן רוצים את המגע הזה, וכמה נשימות התמסרות, שאיפה פופיק אל הירך, מתקרב, נשיפה ראש מתמסר אל הברך. נשים לב שלא כל העומס הוא מהראש והגב העליון למטה, אל הגב הפופיק והגב התחתון מתקרבים אל הירכיים. עם כל שאיפה נרגיש את הפופיק מתקרב מעט אל הירכיים, ועם הנשיפה נתמסר עם הראש אל הברך, ועם שאיפה נעלה למעלה את הידיים. נשיפה נשחרר, נוריד ידיים, נחליף את הרגליים, רגל שמאל ישרה לפנים, רגל ימין אל הירך הפנימית מקופפת.
עם השאיפה נרים את הידיים בקו אחד עם הגב, ובנשיפה ידיים וגב יורדים. פופיק מתקרב אל הירך, ידיים נוגעות ברגל, מחזיקות את רגל שמאל. אנחנו רוצים שהברך תהיה ישרה, אלא אם כן יש פריצת דיסק או כאבים חדים בברכיים או בגב התחתון. עוד 2 נשימות התמסרות פה, שאיפה, נשיפה. שאיפה נוספת. נשיפה, ועם השאיפה הבאה נרים את הידיים למעלה. ובנשיפה נשחרר את הידיים מאחורי הגב צמודות לישבנים, ניישר לרגע ידיים, רגליים, רגל שנייה, ונעלה לתנוחה נגדית מישור משופע. ועם הנשיפה נוריד את הישבנים, ואנחנו מסתובבים, אפשר במוב המומלץ, אפשר בכל דרך אחרת, מסתובב רגע. אנחנו רוצים, אתם יודעים מה אתם תבחרו, אנחנו בחצי פיתול עמוד שדרה, כבר עשינו את 2 הווריאציות, או מעמידת 6, אם אתם זוכרים שהשתלנו את הידיים, או ביום הראשון שעשינו את התנוחה הזו ככה. איך אתם מעדיפים? אוקיי, בואו נעשה את הקלאסית. כן. יאללה, כולכם ככה, אנחנו נלך על עמידת 6. היה פה רגע של עמידת 6, הוחלט סופית. אז לרגע נרגיש את הגב ארוך ואת המשקל כבד גם על הידיים וגם על הרגליים, ומפה ניקח שאיפה, ועם הנשיפה נעביר משקל לצד שמאל. יד שמאל, רגל שמאל, ועם השאיפה ניקח את יד ימין מתנתקת והמבט מלווה אותה לכיוון התקרה. מפה עם נשיפה נשתיל, נשחיל את היד שמאלה בין היד לרגל. מבט מעבר לכתף שמאל לכיוון התקרה. ומפה עם שאיפה, רק אם זה מתאים לי, אני מנתק את יד שמאל, מלפף אותה מעבר, מאחורי, מסביב לגב, אולי אפילו מרגיש את ירך ימין שלי עם האצבע. מצוין, ננשום פה, נרגיש ככה, הנשימה היא גם עוזרת לי לשלוט בעוצמה של הפיתול פה. חצי פיתול לעמוד השדרה ולצוואר. כך שאיפה, נשיפה, דרך הנשימה ננסה להעצים מעט את המתיחה. ואם ניתקתי את היד, כרגע את יד שמאל, נחזיר עם השאיפה, נחזיר אותה אל הרצפה, ועם הנשיפה נעביר אליה משקל, נחזור לעמידת 6. לרגע אחד נסתדר פה שוב עם גב ארוך, וניקח שאיפה ונשיפה, נעביר משקל לצד ימין, עם השאיפה יד שמאל עולה למעלה, נלווה את המבט מעבר ליד לכיוון התקרה, ועם הנשיפה נשחיל את היד ימינה, מבט מעבר לכתף ימין אל התקרה. עם השאיפה, אם זה מתאים, נשחרר את יד ימין, נלפף אותה מעבר לגב. ומפה רק נשימה ותשומת לב אל הפיתול. נשים לב שיש לי את התמיכה מהרצפה לפיתול. ככל שנרגיש יותר את הקרקע, את הרצפה, נוכל לייצר פיתול יותר נכון. ונחזיר עם השאיפה את יד ימין, אם ניתקנו אותה, ועם הנשיפה נביא אליה משקל ונחזור אל עמידת 6. אנחנו ממשיכים אל התנוחה האחרונה שלנו להיום. תנוחות אפילו. תכף תבינו למה. עם השאיפה נקפוץ, ננטר אל הכובסת. תנוחת שיווי משקל, 2 תנוחות למדנו. זוכרים? עורב למדנו אתמול, וביום הראשון, אתם זוכרים? בדיוק, את תנוחת העץ בעמידה, על רגל אחת. אז יש לנו 2 תנוחות. מי יסתדר ככה טוב עם העורב? אוקיי. מה זה? עורב זה ששמנו כרית, את הידיים פה, הברכיים ממוקמות, העברת משקל, מבט
קדימה, לא מתחת לידיים, אני קצת כבר דגשים אם כבר, מרימים רגל אחת, ואם זה בא בטבעיות, גם את הרגל השנייה. אנחנו רוצים לשהות, הרעיון הוא, אני רוצה לתת לכם 1.5 דקות, אפילו 2 ארוכות של תרגול, ואני רוצה שבעצם השאיפה כמה שיותר להיות בתוך התנוחה במצב של שיווי משקל וריכוז מרבי. כל שנייה כזו היא מאוד חשובה וטובה לנו, כמו זהב. אז יש מישהו שרוצה תנוחה מתקדמת של העורב, או שאנחנו נסתפק בשתי התנוחות האלה? מה אתם אומרים? אתם רוצים לראות ולהחליט בעצמכם, אין בעיה. אז אני אדגים לכם את תנוחת הטווס, אוקיי? תנאי הקבלה של רק השם, נוותר, אוקיי. אז רק השם, יש תנאי קבלה לתנוחה הזו. מי שיכול לעשות את המנח הזה, אוקיי? וגם אנחנו רוצים פה לכופף לרגע לקפל את המרפקים. אוקיי? לא כולם יכולים לעשות את זה, אבל מי שכן מצליח מפה, מזמין אתכם להסתכל קודם כל, מפה אני מכופף טיפה את המרפקים ומעביר רגליים לאחור, פשוט נשכב בעצם שכל המשקל שלי כרגע הוא, בעצם כל המשקל שלי הוא על הבטן, שהמרפקים נשענים על הבטן, זו תנוחה שמאוד טובה למערכת העיכול. מפה עם שאיפה, אני מעביר משקל לפנים, מרים את הרגליים. אני רוצה להיות פה בשיווי משקל מלא, שימו לב שאתם משאירים כוח לירידה, שלא לפצוע את עצמכם, לרדת בהדרגה. החלטנו לעשות העמידה. אוקיי. אז כל אחד, זה בעצם תרגול עצמאי, קחו 2 דקות. אם זה כאב שהוא לא נעים, אז כנראה שזה לא נכון כרגע. אז לוותר ולשחרר את זה. אנחנו רוצים, אני שוב מזכיר, כמה שיותר זמן לשהות בתוך התנוחה. לא משנה, פחות משנה מה תבחרו איזה תנוחה, מה שמשנה באמת זה כמה זמן תשהו בתוך תנוחה של שיווי משקל וריכוז מרבי. בדיוק, לשים קריות מי שמתרגל את העורב. העורב ורוחב כתפיים? כן, רוחב כתפיים, אצבעות פתוחות. מפה אני עולה למעלה וממקם את הברכיים מעל המרפקים. אתה רוצה להרגיש את הקונטרה הזאת, אתה מרגיש? ברגע שיש קונטרה, העברת משקל ומבט קדימה, רגל עולה, רגל נוספת. לאט לאט, אנחנו לא רוצים להיכנס עם תנופה, אלא בשליטה מלאה, טוב מאוד. יפה מאוד. העבודה שלך היא מעולה, כי היא ממש לפי השלבים, אני אוהב את זה. סמדו לשלבים. אנחנו מתרגלים ביוגה אי הצמדות. ההצמדות היחידה אבל היא לשלבים של ההנחיה. יופי, אנחנו ניקח עוד כ-20 שניות, חצי דקה של תרגול, מי שרוצה נגיד את העץ או השלמה מסוימת או לנסות תנוחה נוספת. זה הזמן, עץ זה בעמידה, שאנחנו פעם אחת על רגל ימין, פעם אחת על רגל שמאל, שתור למים. נתכנס לקראת סיום התרגול, אם אנחנו בעץ אז אפשר כבר לעבור לצד שני, אם עוד לא תרגלנו. הדגל שאמרת אתמול. נוחת הדגל, נכון אמרת שם. נוחת הדגל? אמרת משהו על אתמול. תרגיל הדגל אולי, על הנשימה נראה לי. זה? זה כן, כן. אוקיי. אז אנחנו מתכנסים לסיום ואנחנו עוברים להרפאיה סופית. הרפאיה עמוקה ב3 רבדים, טמפרטורה יורדת. כבר סיימתי לשווק לכם סמיכות, אתם כבר יודעים, רק תגידו לי, מי שרוצה סמיכה, יביא לכם. אנחנו מתחילים עם קיבוץ והרפאיה, מוזמנים לשכב על הגב.
מישהו פה רוצה שמיכה? כיפק. אוקיי, בואו נעבור כולם לשכיבה. אנחנו מתחילים עם קיבוץ והרפאיה. ברפרוף. אז נזמין את רגל ימין, לעלות טיפה מעל הקרקע, נקבץ אותה חזק, חזק, נעשה פלקס ברגל, פוינט ברגל ונפיל אותה. נרים את רגל שמאל טיפה מעל הקרקע, נקבץ אותה חזק, חזק, נעשה פלקס, פוינט ונפיל. נקבץ את הישבנים חזק, חזק, הישבנים מקובצים, האגן נפתח, עולה למעלה מהמזרון ונפיל אותו. נקרב את השכמות אחת אל השנייה, החזה נפתח, עולה מהמזרון ונשחרר. נרים את שתי הזרועות טיפה מעל הקרקע, נקבץ את האגרופים חזק, חזק, הכי חזק שאפשר, נפתח את האצבעות ונשחרר. נעשה פרצוף חמוץ, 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 הפנים מתכווצים לכיוון האף ונשחרר. נפתח פה, נוציא לשון, נגלגל לישונים לאחור, נעשה ונשחרר. לאט לאט נסובב את הראש ימינה עד הסוף. ולאט שמאלה עד הסוף. וחזרה אל המרכז. אנחנו ממשיכים מפה לאוטוסוגסטיה, הסעה עצמית בעברית. אני נותן הנחיות הרפאיה מכפות הרגליים ועד קודקוד הראש. ההזמנה שלי אליכם לחזור מנטלית בלב אחרי הנחיות ההרפאיה. תזכרו שהגוף מקשיב לכם. כפות רגליים, שוקיים, ברכיים, ירחיים, להרפות. כפות רגליים, שוקיים, ברכיים, ירחיים, רפואים. בטן, צלעות, חזה, להרפות. בטן, צלעות, חזה, רפואים. ישבנים, גב תחתון, גב עליון, להרפות. ישבנים, גב תחתון, גב עליון, רפואים. כפות ידיים, זרועות, מרפקים, להרפות. כפות ידיים, זרועות, מרפקים, רפואים. שכמות, כתפיים, צוואר וראש, להרפות. שכמות, כתפיים, צוואר וראש, רפואים. פנים חלקות. שפתיים רפויות. לחיים רפויות. אוזניים רפויות. כל הגוף שלי רפוי לגמרי. המחשבות שקטות, ההכרה צלולה.
לאט לאט, בהדרגה, בעדינות, נחזיר את התחושה אל הגוף. אפשר להזיז את בעונות הרגליים ואת אצבעות הידיים בעדינות. אולי נזמין תנועה סיבובית של שורש כף היד, של הקרסוליים. נזמין שאיפה טובה, ועם נשיפה אפשר להצמיד רגליים אל מרכז המזרון. נשלב את הידיים אחת בשנייה, אם זה מתאים ניקח את הידיים למתיחה נוספת, אחרונה, לתרגול הזה מעבר לראש, ובנשיפה נשחרר את הידיים. לרגע נשכב לצד ימין, שכיבה על הצד לרגע אחד, רגע האחרון עם עצמי בתרגול הזה. אפשר לנצל את המצב הפתוח של ההכרה לאיזה מילה טובה לעצמי, תודה על משהו, תפילה או מנטרה, אם יש לי. וכשנהיה מוכנים, נעבור לישיבה לסיכום השיעור. בוקר טוב.